טקס הכנסת ספר תורה. ספר התורה מובא הביתה ומובא לבית הכנסת אשר יחזיק אותו. המנהג להשאיר בסוף התורה כמה אותיות לא שלמות, וכך לשתף עוד אנשים בכתיבת ספר התורה. מצווה על כל יהודי לכתוב לעצמו ספר תורה גם אם ירש מהוריו. ואם אינו יודע לכתוב, יכול למנות סופר שיכתוב עבורו. גם אם הוא קונה ספר תורה שאינו מושלם, או שזקוק לתיקון ומשלימו, מקיים בכך את המצווה. אך אם קונה ספר תורה מושלם, יש אומרים שאינו מקיים את המצווה. יש סוברים שהמצווה היא לא רק לכתוב, אלא גם שתהיה ברשותו. לכן נוהגים להשיל את ספר התורה לקהילה ולא לתרום אותו. סיום כתיבת האות האחרונה משנה את מצבו של ספר התורה מספר פסול שאסור אפילו להחזיק אותו לספר תורה כשר שמצווה לקרוא בו. ספר התורה עבר הגעה על ידי שני מגיעים מומחים וכן הגעה של מחשב, כל זה כדי שלא תהיה בו שום טעות. הסופר בודק את הקלף שיהיה יבש לגמרי כדי שיהיה אפשר לגוללו. ישנו איסור למכור ספר תורה אפילו בזמן שאין לו מה לאכול, אך כדי ללמוד את התורה או להתחתן מותר. ההגברה של התורה והבטה באותיותיה מציינת כמה שהתורה חשובה ומרכזית בחיינו. יש שמנסים לזהות באותיות ואף למצוא בה את עצמם, וזהו לסימן טוב. התורה מתקשטת בתכשיטים של כסף כגון הטס והכתר, כל זה כדי לתת כבוד לתורה ומראה את חשיבותה ואת הדרך הסתולה שמונגת לנו מן השמיים שהיא מכילה בתוכה. התורה מובלת ברוב פאר והדר לבית הכנסת ובמקרה זה לישיבה שיקראו בה התורה מובלת בתהלוכה מכובלת בלפידים, בשירים וריקודים. גם השכנים מצטרפים לתהלוכה כדי להראות את הכבוד ואת האהבה שהם רוכשים לתורה. הרחובות נוצצים מהגשם שירד במשך כל אחר הצהריים, וברוך השם הפסיק לכבוד המאורע. הילדים זוכים בהחזקת הלפידים בתהלוכה. Oh,
מי שרואה שנושאים ספר תורה חייב לעמוד עד שהספר יגיע למקומו או שלא ייראה עוד. חובה להראות כבוד גדול לספר תורה, לייחד לו מקום מיוחד, נקי ושמור. התורה מובלת אל תוך הישיבה ביתר התלהבות והתרגשות וביתר שירה וריקודים. אסור לצאת מבית הכנסת בזמן שקוראים בתורה, מפני שזה כמו שעוזבים את דרך התורה חלילה. הספרים הקדושים מלמדים שמעמד קריאת התורה בבית הכנסת גדול כמעמד נתינת התורה בהר סיני. ספר התורה מושם בכספת ברזל כדי לשמור עליו מגניבה וכדומה, בעזרת השם בעתיד יבנה ארון קודש מהודר מעץ על גבי הכספת. ספר תורה בלוי נקבר בכלי חרס כדי לשמור עליו, ועל יד תלמיד חכם. זה מראה שערכם שווה וכמה שניהם תורמים לטובת הציבור. סעודה חגיגית לרגל האירוע עם מאוד משתתפים לכבוד האירוע המיוחד. רבנים חשובים מלהיבים את הציבור ברעיונות עמוקים ונשגבים. הגמרא אומרת שהזוכה בנכסים מרובים ולא רוצה להפסידם, ישקיע מאושרו בספר תורה, לקשר עושר גשמי לעושר רוחני, וכך נותן לאושר הגשמי ערך נצחי. הסעודה מסתיימת בברכת המזון וכמובן בעוד ריקודים.